תודה רבה. אני ישבתי כאן עכשיו על הבמה ונזכרתי, יש כאן בטח כאלה שיזכרו יותר טוב ממני, לפני 30 שנה, על הבמה הזאת, ואני הייתי בקהל, הציג פרופסור משה רוסמן, אז דוקטור משה רוסמן, את התגלית המפתיעה שלו, שהוא גילה בארכיון של משפחת צ'רטוריסקי בקרקוב, את הרשימות המס של מז'יבוז, ושם הוא מצא את האזכור הראשון, הרשמי הראשון של הבעל שם טוב. אני זוכר את פרופסור חוני שמרו, כשהיה היושב ראש, וככה עבר בי איזה רגש מסוים, כשאיך אומרים, אנחנו כאן עכשיו, כאן 30 שנה אחרי. ובכן, הספר החדש מתחלק, כבר שמעתם, לשלושה חלקים. אלו הם שלושה חלקים מובחנים, אבל לא שווים באורכם. הם מאורגנים על פי התיקוף הטבעי של לכאורה, של מאות, 18, 19, 20, אבל החלק שלי, או שלנו, של המאה ה-19, שאותו חיברו שלושה חוקרים, פרופסור מרצ'ין ווג'ינסקי מאוניברסיטת ורוצלב בפולין, דוקטור גדי סגיב מאוניברסיטה הפתוחה ואנוכי, ואני רוצה לחלוק להם את הכבוד והתודה שמגיעים להם, וגם אני מדבר כמובן בשמם. כיצד יש להתייחס אל המאה ה-19 בתולדות החסידות? אין זו רק שאלה של תיקוף, אלא גם שאלה של השקפת עולם. האם מדובר בתקופת ביניים, שנמצאת כמו מילוי של סנדוויץ' בין המאה ה-18 לבין המאה ה-20 בחסידות בת זמננו, או שמא מדובר בתקופה שעומדת בפני עצמה, ואפשר להקביל זאת לשאלת מעמדם של ימי הביניים. האם מדובר בתקופה חשוכה שתקועה כביכול בין שתי תקופות מוארות, או שמא מדובר בתקופה בעלת ערך עצמי, מוארת או חשוכה לא פחות ולא יותר, או יותר מאשר זו שקדמה לה או זו שמאוחרת לה. ההיסטוריוגרפיה הקלאסית של החסידות, שהמבטא שלה כבר שמעתם הוא כמובן שמעון דובנוב, גרסה שבתולדות החסידות יש שתי תקופות עיקריות. עד 1800, כמו שמנדל אומר, בכל חיים של העיירה יש שתי תקופות, לפני השריפה ואחרי השריפה. אז בתולדות החסידות עד 1815 ומ-1815 ואילך. כל מה שקדם ל-1815 חשוב, ראוי למחקר, וכל מה שמעבר לו מסואב, מנוון, לא מעניין, לא חשוב. בספר שלנו החדש אנחנו טוענים שלא רק שזה לא נכון, אלא ההפך הוא הנכון. והתקופה זו הוגדרה על ידינו כתור הזהב, או כתקופת הבגרות של החסידות, תקופת ההתמסדות, ההתפשטות, הניצחון. אני קורא לתקופה הזו המעבר מייסוד למיסוד. אלא שהסד הפורמלי של מאה, שמתחילה כביכול ב-1801 ונגמרת ב-1900, אינו הולם את המקרה שלפנינו. מנקודת המבט של תולדות החסידות, ראוי לדבר על המאה ה-19 הארוכה, the long 19th century, משום שתקופת המעבר מייסוד למיסוד מתחילה בעצם מהרבה נקודות מבט אחרי 1772, החלוקה הראשונה של פולין וראשית המאבק המאורגן בתולדות החסידות, והסתיימה במובנים רבים רק בשנת 1920, אחרי מלחמת העולם הראשונה ומלחמות האזרחים ברוסיה, כשמפת אירופה שורטטה מחדש. לכן אנו מדברים על כ-150 שנה מתוך כ-280 שנים של תולדות החסידות, כלומר יותר ממחצית שנות קיומה. במרוצת תקופה זו החסידות עברה תמורות דרמטיות רבות, פרי התפתחויות חיצוניות ופנימיות, בראש ובראשונה תוצאות של המפגש המתוח והמשברי עם החדש, כלומר עם המודרנה, מפגש שאיים על כל אגפיה של החברה המסורתית הישנה ועל החסידות בכללה. יחד עם המודרנה באו גם השכלה, חילון, לאומיות, ציונות, מהפכנות, וכל אחד מהסיפורים הגדולים הללו הביא איתו רעיונות וערכים שאתגרו את החברה המסורתית וחייבו אותה במענה ובהיערכות רעיונית וארגונית מחודשת. נקודת מבט פנימית, זו התקופה שבה התמודדה החסידות עם אתגר ההמשכיות והמיסוד. כיצד תמשיך תנועת תחייה דתית גדולה כזו את דרכה ותשמור על מתח דתי מכאן ועל יציבות חברתית מכאן, כאשר האבות המייסדים האגדיים של החסידות כבר הלכו לעולמם? כיצד מנחילים תורות, ערכים, הווי חיים לדורות הבאים? וכיצד ניתן לשמר את הדיוקן החברתי ואת ההווי, שעה שאין מדובר עוד בתנועה ספונטנית שמורכבת
יחידים שבחרו להצטרף אליה, אלא בצאצאים של חסידים בני דור שני ושלישי שכבר נולדו לתוך משפחות שמזרות עם החסידות. והשאלה הכי חשובה היא כמובן שאלת ההורשה של מנהיגות, מהו המודל הרצוי של עלייה למנהיגות, הדגם האינטלקטואלי של מורה תלמיד או הדגם השושלתי של, של אבא בן או בנים. לאורך המאה ה-19 ענפי השונים של החסידות הכריעו בהדרגה בעד הדגם השושלתי, ועל אף המחיר שנקבע מן החסידות בגלל הבחירה הזאת בשל חוסר התאמה של מקצת הצאצאים, שלפעמים מסתיים באפיזודות מביכות אפילו, אפשר לקבוע כי הדגם הזה זכה לניצחון מוחלט, ובפרספקטיבה היסטורית גם הפך לסיפור הצלחה. עד היום השושלתיות היא המכנה המשותף בין כל עשרות הקבוצות החסידיות, והנאמנות לשושלת הספציפית היא הדבק המלכד את כלל החסידים של אותו ענף. ופרט למקרים ספורים, מאז המחצית השנייה של המאה ה-19, לא יתואר מצב שבו עולה למנהיגות חסידית מישהו שלא קשור בעבודות ייחוס לאוליגרכיה השושלתית של החסידות, שכמעט כל ראשיה מקורם בבתי המדרש של הבעל שם טוב, של המגיד או של החוזה מלובלין. כתוצאה מכך, מכאן ואילך, אין עוד סתם חסיד, אין חסיד כללי, אלא רק חסיד הנאמן לרבו ולשושלת שהוא מייצג. חסיד בלז נאמן לשושלת רוקח, וחסיד צדיגורה נאמן לפרידמן, וצאנז להלברשטם, וכן הלאה וכן הלאה, ואפשר לומר שהשינוי הסמנטי הזה ייצב במידה רבה את מפת החסידות מאז ועד היום. ראיית המאה ה-19 כתור הזהב של החסידות בא לידי ביטוי בספר לא רק בשפע המידע החדש, אלא גם משתקף במקום היחסי של תקופה זו בתוך הספר ובמספר העמודים שהוקצה לה, שגדול לאין ארוך ממספר העמודים המוקדש לתקופה שקדמה לה ולזו שבא אחריה. לא שקלתי את המאה ה-19, אבל אפשר להניח ש... ולפיכך הכותרת של הספר, A New History, היסטוריה חדשה, מחזיקה בין כפליה שני מובנים. ככל שאנחנו מדברים על המאה ה-18, ה-New, החדש, הוא מול הישן, מול ההיסטוריוגרפיה הקלאסית של החסידות, שמקורה בדובנוב, ולא רק בדובנוב, אלא גם כל המחקר הביקורתי, וזאת דרכו הטבעית של המחקר, דור לדור יביע אומר, כל דור מבקר את מה שקדם לו ומציע פרשנות חדשה על סמך מידע חדש, והדבר פשוט. אך ככל שדברים אמורים במאה ה-19 וה-20, הניו החדש הוא מול כלום, כי בעצם שום דבר, לא היה כלום, כי עכשיו יש כלום, אבל לא היה כלום, משום שלפני פרסום הספר הזה לא היה, ואפילו לא ניסיון שנכשל, לכתוב איזושהי היסטוריה ביקורתית של 1815 ואילך. כלומר, משהו סינתטי ופנורמי. למעשה זה הספר הראשון שמציע לקורא מבט מקיף שיטתי של התקופה הזו, וכאן לדעתי עיקר תרומתו למחקר של תולדות יהודי מזרח אירופה בכלל ולהיסטוריוגרפיה החסידית בכלל. ועד להופעת הספר הזה, אם מישהו היה מבקש ממני, תן לי ספר או מאמר מקיף שנותן סקירה של החסידות מראשיתה ועד ימינו, לא הייתה לי ברירה אלא להפנות אותו לערך אנציקלופדי, שבמקרה אני כתבתי אותו, אנציקלופדיה איבו של תולדות יהודי מזרח אירופה של הטנס, אבל זה ערך אנציקלופדי, ולפניי כתבו ערכים באנציקלופדיה העברית, ויודאיקה, יוסף דן, שיבדל לחיים ארוכים, וישעיה תשבי ואברהם רובינשטיין, אבל אלה היו ערכים באנציקלופדיה, ולא אף ספר. והדבר הזה בלט מאוד, משום שכמו שאתם ודאי יודעים, בכל אוניברסיטה, בכל בעולם שמלמדים את תולדות יהודי מזרח אירופה, מקדישים תמיד איזשהו מקום לחסידות, לתולדות החסידות, משום שהחסידות זה לא רק חסידות, זה הכל. וכשאתה מסתכל בסילבוסים שלהם, אתה רואה שמה נרשם שם, כל, בעיקר דברים שקשורים למאה ה-18, או איזה פרשיות בודדות, או דמויות בודדות שלא קשורות לכלום. מדוע גדולי החוקרים וההיסטוריונים של תולדות עם ישראל, שהבינו את חשיבות תולדות החסידות בתולדות עמנו, וכתבו בעצמם מחקרי מופת עליה, התעלמו במפגיע מן החסידות המאוחרת, ומה הסיבות לכך שבדור האחרון חל מהפך
ומול עינינו פריחה מדהימה של מחקר תקופה זו, עד שאפילו, אפשר לומר, הפכה נושא אטרקטיבי לדור חדש של חוקרים. וכדי להמחיש את השינוי ההיסטוריוגרפי, די מזכיר שרק בחודשיים האחרונים ראו, וזה דבר באמת יוצא דופן, ראו בהוצאת מרכז זלמן שזר, בזה אחר זה שלושה ספרים שעוסקים בחסידות המאוחרת. ספרו של אוריאל גלמן, השבילים היוצאים מלובלין, צמיחתה של החסידות בפולין. ספרו של עמיתנו בני בראון על חסידות קרלין. ספרו של איליה לוריה, שיושב כאן, דוקטור איליה לוריה, על חב"ד המאוחרת שיצא ממש לפני שבוע, והכל בהוצאת ספרים אחת בתוך חודשיים. בקרוב תופיע באותה הוצאה גם ביוגרפיה של כתב דוקטור מנחם קרן על רבי יואל טייטלבוים, יויליש מסאטמר. ספר של עמיתנו הפולני ווג'ינסקי, מרטין ווג'ינסקי, אטלס של תולדות החסידות, היא הופיעה ממש עכשיו בהוצאת פרינסטון יוניברסיטי פרס. בשנה שעברה ראו ספריו, ראו ספריהם של יורם בילו, כבוד היושב ראש, על חב"ד, על הרבי האחרון, כן, איתנו יותר מתמיד. ספרו באנגלית של סם היילמן, על השושלתיות המאוחרת. קובצי מאמרים שראו אור בשנה האחרונה, על חב"ד, בעריכת יונתן מאיר וגדי סגיב, הגדולים, אישים שעיצבו את פני היהדות החרדית בישראל, בעריכת בני בראון וניסים ליאון, אלה הם רק דוגמאות של, אני כבר לא מזכיר דוקטורנטים ומסטרנטים שכותבים ממש עכשיו, בימים, כלומר בתקופתנו, עבודות מחקר בתחום החסידות המאוחרת. וכדי להבין את עוצמת המפנה, נשוב רגע אל דבריו של דובנוב במבוא לעבודת המופת החלוצית של תולדות החסידות. וכמו שנאמר כבר, הכותרת תולדות החסידות, אלא להטעות אותן. תולדות החסידות אצל דובנוב נגמרים ב-1815, משום שאלה הם ימים של ירידה מכאן ואילך. ואני לא אחזור על הציטוטים, ציטוטים באמת, אתה קורא אותם, אתה נבהל, ככה. כתב היסטוריון כל כך גדול וכל כך חשוב, כן, את הזקנה, תקופת הירידה המוחלטת, פולחן הצדיקים וכולי וכולי, והוא מסיים ואומר, אם לא אזכה לכתוב את החלק השני, יכתבוהו אחרים. ואת הצוואה של דובנוב השתדלנו למלא, אף כי גרסנו ההפך הגמור ממנו, לא את זקנה, כי אין את בגרות ובשלות, לא ירידה וניוון, כי אם תופעה מורכבת ורבת פנים שמכילה בה בעת ואלה לצד אלה, גם ביטויים מרשימים של חדשנות ופתיחות וגם ביטויים של שמרנות וקנאות. בין כך ובין כך לא ניתן להבין את החסידות כפי שהייתה אם ניגשים אליה כשופט שיודע מה נכון ומה לא, מה מנוון ומסואב, מה צודק ומוסרי, או לחילופין כבר פלוגתא שיש לו סדר יום משל עצמו ורואה בחסידות מתחרה עקשנית ולעיתים מרגיזה על עיצוב תמונת העם, העתיד של העם היהודי. אם כל החוקרים עמדו בצד אחד של המתרס, אני רוצה להזכיר כאן חוקר שעמד לבד בצד השני של המתרס ולמעשה סימן את המפנה ביחס לחסידות המאוחרת, וזהו דוקטור מנדל פייקה, זיכרונו לברכה, ניצול שואה, איש יד ושם, שהגיע למחקר בגיל מאוחר יחסית, בשורה ארוכה של ספרים ומאמרים פרי עטו, שבלט בהם ספרו על חסידות פולין בין שתי המלחמות, ב-1900 וב-1990, הוא הראה את העושר הגדול שטמון בחקר החסידות המאוחרת. אך גם הוא, כנציג אופייני של בני דורו, לא נמנע מערבוב של מחקר אנליטי מקורי וחדשני עם השקפת עולמו הפרטית. ספריו ומאמריו מנומרים באין ספור התבטאויות שיפוטיות פולמוסיות על מנהיגי החסידות ועל דרכם המאובנת והמושחתת. השלב הבא בחקר החסידות המאוחרת, הוא גם זה הנוכחי, החל כאשר הפשיט דור חדש של חוקרים צעירים, רובם ככולם ילידי הארץ או מה שקוראים המערב. הדור הזה לא הכיר את החסידות בטריטוריה הטבעית שלה במזרח אירופה, וממילא הוא גם משוחרר מניהול חשבונות אישיים ומשפחתיים עם מושאי המחקר. והעניין המחקרי בחסידות המאוחרת צעד בד בבד עם העניין ההולך וגובר באורתודוקסיה היהודית בכלל, בוודאי יש לקשור זאת גם להתעצמותה הדמוגרפית של היהדות החרדית בארץ ובעולם מאז שנות ה-80 ואילך, ולהשפעתם הפוליטית של החרדים על ניהול מדינת ישראל ועיצוב פניה. חסידויות גור, חב"ד, סאטמר, בלז או ברסלב נוכחות בשיח היהודי והישראלי השוטף מזה כמה עשורים, ואין פלא שחוקרים ירצו להעמיק גם בשורשי התהוותן של קבוצות אלה ובגלגוליהם. העושר, מה מצבנו? 5 דקות.
אני יכול לדבר בביטחון על השינוי הזה משום שאני הייתי חלק ממנו, ואת עבודת הדוקטורט שלי על הרבי מרוז'ין מדמויות המופת החידתיות של החסידות המאוחרת התחלתי לפני כ-30 שנה. לא קלה הייתה דרכי, וזכורה לי, כמו גילו זה היום, אני תמיד חוזר ומספר את זה למי שמכיר אותי, על תנועת היד המבטלת של מורי שמואל אטינגר, שסיפרתי לו על, על, על הנושא שבחרתי, לא תמצא מקורות, הוא אומר. לא יצא זמן רב, הבנתי שבעיית המקורות המהימנים היא הקטנה בבעיותיו של חוקר החסידות המאוחרת. למען האמת, מקורות אלה מהימנים ושימושיים לא פחות, אולי על פי רוב אפילו יותר, מאשר מקורות שעליהם נסמכים דורי החסידות במאה ה-18. העושר המחקרי שהלך ונצבר יצר מסד מידע עשיר ומגוון. כמעט אין אישיות חסידית, שושלת חסידית, ספרי יסוד או אירועי מפתח שלא נחקרו במידה זו או אחרת. בד בבד חלה התקדמות עצומה גם בחקר עולמה הדתי של החסידות, רעיונותיה וערכיה וגלגוליהם. אמנם נותרו עוד לא מעט חורים שחורים רבים שממתינים לחוקריהם, ובכל זאת היש הרב חידד אף יותר את הצורך לסכם את הידע הפרטני שנוצר ולשלבו במסגרת היסטורית מנומקת ושיטתית, כדי שיהווה לא רק אבן דרך של סיכום, אלא גם הקפצה למחקרים עתידיים. חידוש נוסף, ובזה אני אסיים, של ספרנו, שמייחד אותו במיוחד את סיפורה של המאה ה-19, הוא הדגש על היסטוריה חברתית. אנחנו גורסים כי סיפורה יוצא הדופן והמורכב של החסידות, הצלחותיה וכישלונותיה, יובן טוב יותר וגם יקרה טוב יותר דרך נקודת מבט זאת, דהיינו המודעות לכך שהנסיבות החברתיות הן אלה שקובעות את מהלכיהם, התנהגותם ומחשבותיהם של בני התקופה. אם למשל ההיסטוריוגרפיה הקלאסית של החסידות, ובמקרה זה יש התאמה בינה לבין הדימוי של החסידים עצמם, היא ראתה זהות בין תולדות התנועה לבין תולדות המנהיגים שלה, הצדיקים, אנו טוענים כי ההיסטוריה של החסידות שייכת גם לחסידים, ומבלי להפחית מאומה מחשיבות האדמו"רים ובני משפחותיהם, אנו סבורים שהחסידים היו חשובים לא פחות, ותיאור שלם של החסידות חייב לקחת בחשבון גם אותם, מה שקוראים רנגנפייט, כן, האנשים הפשוטים, ואת עולמם הדתי וחברתי. דוגמה נוספת להדגשת ההיסטוריה החברתית היא הדיון בחצר החסידית. החצר, מקום מושבו של הרבי, הייתה בלי ספק מסימני ההיכר של החסידות המאוחרת, ועלייה לרגל אליה הייתה חוויית יסוד בעולמם הדתי של החסידים. לכן בספר יש התייחסויות מפורטות לחצר על סוגיה השונים, כיצד היא נראתה, כיצד היא תפקדה, אבל הרוב החסידים הפשוטים, המפגש עם הרבי ועלייה לרגל לחצר שלו הייתה אירוע חד פעמי. רוב ימיהם עברו עליהם בעיירות מגוריהם, הרחק מהרבי, ועל כן בספר הקדשנו מקום רב לחקר עולמם החברתי והדתי היומיומי של החסידים הללו במקומות מגוריהם, הפעילות בשטיבל החסידי שתפקד גם כסוג של מועדון, המשפחה החסידית ומעמדה של האישה, הכלכלה החסידית, יחסים בין חסידים למגזרים אחרים בקהילה המקומית, כולל יחסיהם עם לא יהודים ועם נציגי השלטון. ויש עוד הרבה מעבר לזה בספר שמאפשר לקורא להבין את החסידות לא רק כתנועת תחייה דתית גדולה, אלא גם כתופעה חברתית שהציעה דגם מנהיגות חדש, שכמותו לא היה קודם לכן בתולדות ישראל. אני אסיים את דבריי בחזרה אל דמותו הנערצת, אני אומר נערצת כי ככה אני לפחות חש, של ההיסטוריון שמעון דובנוב. בהקדמתו היפה לספרו תולדות החסידות, סיפר לקוראיו שזהו ספרו הראשון, ולמעשה היחיד שנכתב קורו בעברית. את מחקריו הראשונים בתולדות החסידות החל דובנוב כבר בעשור האחרון של המאה ה-19, ואז הוא פרסם אותם בכתבי עת ברוסית. הוא מנה שלושה טעמים לכך שאת סיפורה של החסידות החליט לכתוב דווקא בעברית. ראשית, כשהחל את מחקריו עדיין לא הייתה העברית מפותחת דייה כדי להביע באמצעותה מושגים היסטוריוגרפיים מקצועיים, מה שאין כן יובל שנים לאחר מכן, כלומר בשנות ה-30. זאת ועוד, החומר הראשוני למחקר החסידות הוא כמעט כולו בעברית, ומן הראוי שהמתרגמים ללשונות אחרות ישאבו מן המקור הראשון. שנית, אני מצטט, הרגשתי מכבר צורך לכתוב לכל הפחות ספר אחד בשפתנו הלאומית, שבה קיבלתי את חינוכי הספרותי הראשון בילדותי. והנימוק השלישי הוא אישי סנטימנטלי, וכך הוא כותב, לידידי אחד העם, שהיה מוכיחני תמיד על שאני כותב בלשון הגויים. הבטחתי זמן מה לפני מותו שאכתוב את ספר החסידות מחדש כולו עברית, ואת נדרי זה אני מקיים כעת. כחוקר ישראלי שגם הוא התחנך בילדותו וגם בבגרותו על ברכי השפה העברית האהובה, זו השפה שגם נכתבה המורשת החסידית כולה,
הגדולה, אף שכותביה ונושאיה דיברו בינם ביידיש, אין לי אלא להביע את התקווה שבעתיד יקבל הספר על תולדות החסידות שנכתב, מה לעשות, בלשון הגויים באנגלית, יקבל גם לבוש עברי. אין זו רק מחויבות סמלית, אלא גם צורך אמיתי. גרסה עברית תקרב את תולדות החסידות לציבור גדול של לומדים ומתעניינים, ומי יודע, אולי גם לחסידים עצמם, שרבים מהם צמאים לקרוא חיבור ביקורתי, סמכותי ומעודכן על ההיסטוריה המרתקת שלהם ושל אבותיהם.